אורן הלמן, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. סמנכ"ל בכיר בחברת החשמל. אז קצת שלג, קצת קור, קצת גשם, וזהו? מנתקים אנשים מחשמל? ממש לא. היה גשם, היה קור, והיה גם הרבה מאוד הפרעות של נתיחים, גם ביתיים, כתוצאה מהעומסים והביקושים הגבוהים מאוד לחשמל. בירושלים היה קבלן שפגע בשלושה כבלי מתח גבוה וגרם לנו לנזק והיינו צריכים לתקן אותו. ומעבר לזה, היו עוד הפרעות ברשת החשמל במתח גבוה ביישובים נוספים שגרמו להפרעות. אבל כשאתה מסתכל על התמונה הכוללת, הצוותים שלנו עבדו קשה מאוד והצליחו להתגבר למרות הקורונה, למרות הבידודים ולמרות כל הדברים הנוספים שגם העובדים שלנו חווים אותם, הצלחנו לעמוד במשימה הזאת בצורה מכובדת. אז בעצם נכון, כמה זמן אנשים היו, מר הלמן, מנותקים מחשמל נורמלי, מחום, ממים חמים? תלוי במקום ותלוי בעוצמה, כי היו לנו, ההבדל בין מה שהיה אתמול לבין מה שקורה בדרך כלל בחורף אחר, זה שאתמול היו הרבה מאוד תקלות בנתיחים ביתיים. זה אומר שהצוותים שלנו היו צריכים לעבור ממקום למקום למקום, מבית לבית, לתקן את הנתיח, לפעמים נתיחים שהם ברשת החשמל, שהם מספקים נניח חשמל ל-20-30 בתים, והדבר הזה הוא הרבה יותר מורכב מאשר להגיע לתקן קו שמוביל חשמל ל-1,000 בתים או ל-2,000 בתים, ולגמור את הסיפור בנניח מכה אחת. פה זה הרבה מאוד נסיעות, הרבה מאוד הסתובבויות, והרבה מאוד עבודה מיקרוסקופית בפינצטה, וזה לוקח יותר זמן, ולכן אתמול וביומיים האחרונים לפחות שלושה, היו זמני המתנה לתיקון יותר ארוכים, אבל זה לא אומר שאנחנו לא היינו בשטח ולא תיקנו. אז בגדול זה היה בין 3-5 שעות, והיו מקרים שגם יותר. טוב, בואו נדבר קצת על אייטם שמתפרסם אתמול, שבמסגרתו אנחנו מגלים שהרבה מאוד אנשים, דווקא בעיצומו של החורף, בשיא הקור, מנתקים אותם מחשמל. בוא תשמע. שלום. אני נתקעתי בלי חשמל, אני צריכה קוד חירום. כרגע אין אישור לחודי חירום. מה שתצטרכי זה להשיג או כרטיס אשראי או מזומן, ואז זה... אבל אין לי כסף, אין לי במי להשיג, אז אני אשאר בלי חשמל. אין מה לעשות, כרגע אין קודי חירום, רק בזמן חירום. לא הבנתי, אין קודים חירום לאף אחד, רק... כן, הסיפור הזה חוזר על עצמו, למרות שדברים השתנו, והניתוק, האטימות שהייתה לפני עשור ואפילו פחות, כבר לא קיים. ומצד שני, תראה מה קורה בימים כאלה, איך מגיעים למצב כזה? בוא, אני אגיד, עטילה, קודם כל, כי זאת פעם ראשונה שאני מתייחס לדבר הזה, בטח אצלכם, לא היו עשרות אלפי ניתוקים, כמו שאמרה הכותרת, אין אלפי מנותקים, יש שלושה מקרים, ששלושת המקרים האלה הם טעות שלנו, אני באופן אישי לוקח עליהם אחריות, משום שאני אחראי בחברת החשמל על השירות וגם על הגבייה, וזה טעות אישית שלי, אוקיי? אז בוא נתחיל מזה. אין עשרות אלפי, אין מאות, ואין גם עשרות אנשים שמנותקים מחשמל. אין אטימות בחברת החשמל, אין מצב שחברת החשמל משאירה בקור כזה אנשים בלי חשמל. אז רגע, אבל הגברת הזו אמרו לה אין קוד חירום, תביאי כרטיס אשראי, היא לא הביאה, אין לה מאיפה להביא, אז מה היא עושה? אז כמו שאמרתי קודם, זו טעות. אוקיי? יש טעות ויש מדיניות. המדיניות של חברת החשמל, ואני אוכיח לך את זה כי אני תכף אתן לך מספר, חילקה החברה בערך פחות או יותר 200 קודי חירום למתם בשלושה ימים האחרונים, שזה הרבה. זה אומר שהמדיניות היא לחלק קודים של מתם, או מתם זה מונה תשלום מראש למעשה, אמצעי כזה שבעצם הלקוחות שלנו נמצאים, שלא שמתחברים כמו פריפייד, אוקיי, זה משהו שהוא טוקמן כזה, כמו טוקמן של חשמל שמשלמים, ולפי ההטענה יש כסף, ולפעמים הכסף במונה נגמר, ללקוחות אין כסף, והם צריכים להטעין, ובימים כאלה של קור כבד מאוד, אז אנחנו מחלקים את הקודים האלה. חלק מהעובדים שלנו גם עובדים מהבית, ולכן לא כל ההנחיות הגיעו לכולם. הקורונה מכה בנו גם בעניין הזה, מה לעשות? אבל אני לוקח אחריות אישית על העניין הזה, כי בסוף זה לא מעניין אף אחד אם הוא עבד מהבית והוא לא עבד מהבית. אני אומר שברגע שגילינו על הטעות הזו, באמצעות הפנייה של הדר, שהיא הכתבת שלכם, זו פנייה חשובה מאוד, אנחנו תיקנו את זה מיד והיא קיבלה קוד. אז הסיפור הזה לא משקף את המדיניות של חברת חשמל. אני אגיד עוד משהו.
חברת החשמל לפני 3 חודשים הקימה קרן מיוחדת, בכדי להתמודד בדיוק עם הדברים האלה. אנחנו הקצינו לקרן הזו 15 מיליון שקלים בשנה מהתקציב של חברת החשמל, ביוזמת חברת החשמל, בכדי שלקוחות שלא מסוגלים לשלם את חשבון החשמל, ושים לב, תעשה הבדל גדול, בין אלה שלא מסוגלים לשלם את חשבון החשמל, לבין אלה שלא רוצים. אלה שלא מסוגלים, אנחנו ניתן להם מענה, ואנחנו גם נמחק להם את החובות באמצעות הקרן הזו, היא מופעלת באמצעות ועדה ציבורית. היום דירקטוריון חברת החשמל יאשר את ההרכב של הוועדה הזאת, ואנחנו נתחיל בעבודה. אז חשוב להבין, המדיניות של חברת החשמל היא שאף לקוח שלנו שנמצא במצב קשה, כמו המקרים שאתם תארתם עכשיו, לא יישאר בלי חשמל. אז זו לא המדיניות שלנו, ומה שהיה זו טעות. אני לוקח על זה אחריות אישית, וזה כואב לנו מאוד שדבר כזה קרה, ואנחנו תיקנו את זה מיד. רון הלמן, תודה רבה על ההתייחסות שלך, סמנכ"ל חברת החשמל, להתראות. תודה.